שער הפרישות, פרק ב'. דבר ידוע הוא כי התגברות התאווה על השכל הוא השורש של כל חטא והגורם של כל מידה מגונה. וכי מעולם לא נטו ישראל אל תאוות העולם הזה, אלא אחרי שנטו מהתורה. ואחרי שהיצר פיתה אותם, לא לדאוג למען טובתם בעולם הבא, שהוא עולם הצלתם האמיתי, ולשום מדרך אבותיהם, שהיה ליהנות בעולם הזה, רק מהדברים הדרושים לקיומם. וגם זאת רק כדי צורכם בלבד. ולהסתפק במה שמספיק למחייתם. ואחרי שהיצר יטעה אותם, שיפה הוא לחיות חיי פאר בעולם הזה, ולהרבות בקנייניו, ואחרי שחיבב עליהם את העידון ואת ההתנשאות בו, עד שהם טבעו במצולות תענוגיו. ועל ידי כך הוא הכריח אותם לסבול את הדאגות ואת הצעתרות שתענוגיהם מביאים עליהם, הנערמות עליהם ועוצמות את אוזניהם ועוצמות את עיניהם, עד שאין ביניהם אפילו אחד שאינו עוסק בתענוגיו, אם עולה בידו להשיג אותם, והם מזדמנים לו. ותענוגיהם הם התורה והדת שלהם. במקום שישמרו את התורה ואת הדת, הפכו את כל תענוגות העולם הזה לדת. יש להם דת. דת נהנתנות. עד שמרחיקים אותם לגמרי מאלוקיהם. כמו שנאמר בירמיה, תייסרך רעתך ומשובותייך תוכיחוך, ודעי וראי כי רב אמר עוזבך את השם אלוקייך. זאת אומרת, התענוגים האלה לאט לאט מרחיקים את האדם מכל רוחניות שהיא. כל רוחניות, כל אמונה, כלום. מתבהם לגמרי. ויש ביניהם כאלה שעל אף כל השתדלותם נבצר מהם להשיג אותם. הם באמת רצים, ובכל זאת הם שואפים עליהם, וכרוכים אחריהם, ולאותים לבקש אותם יומם ולילה, כמו שנאמר בתהילים. אבן יחשוב על משכבו, יתייצב על דרך לא טוב. זאת אומרת, איך בן אדם מגיע לחטא? יש באדם שני כוחות. הכוח הטוב, הרוחני, האמיתי, מה שבשפה העולמית קוראים לזה מצפון. מצפון זה מילה שגויים המציאו, זה לא מילה ביהדות. ביהדות זה נקרא יצר הטוב. של הגויים, בשפה האוניברסלית זה מצפון. של יהודים זה נקרא יצר טוב. אם כן, ישנו היצר טוב וישנו יצר רע. ויצר רע, הוא פונה אל הגשמיות, אל התאוות, אל היצרים. וזה המאבק הגדול בנפש של האדם. מה שקוראים קונפליקט. ואדם, מתי הוא נופל ליצר רע? האמונה נחלשת. קודם כל צריך להתקיים תהליך. האמונה נחלשת. האמונה בהרבה דברים. אבל בראש ובראשונה אומר חובת הלבבות, בעולם הבא. בעולם הבא. שהוא למעשה העולם העיקרי, שבו מצפה לאדם הטוב האמיתי. אם האמונה הזאת נחלשת, אז מתגברת התאווה. וזה למה? מה ההיגיון המונח כאן? כבר קראנו בתחילת מסילת ישרים שאלוקים ברא את האדם שיהיה לו טוב. נקודה. ברא את האדם שיתענג. אבל, אומר מסילת ישרים, מקום התענוג והנאה האמיתי זה בעולם הבא. אז כדי להשיג מקסימום
של הנאה בעולם הבא, הוא צריך לעבור את העולם הזה. אז היצר הרע הוא רוצה להציע לך הנאות, אבל בעולם הזה. תאוות, אבל בעולם הזה. איך הוא יכול לעשות את זה? אם הוא יחליש לך את האמונה בנצח. משל, למה הדבר דומה? ואדם נוסע לחוץ לארץ, ויש שם איזה הנאות ומה ומי, והוא לוקח איתו $1,000 שיוכל לענות שם. עכשיו פתאום בא לו כאן מישהו אומר, תשמע, יש לי להציע לך איזה מציאה, ואיזה הנאה, ואיזה חפצים, ואיזה הכל. הוא אומר, אין לי כסף, אין לי כסף. מה לך כסף? אני ראיתי שלך $1,000. אז תבוא למסעדה הזאת ולבית קפה הזה ולדיסקוטק הזה, ותקנה את השעון הזה ותקנה את הנעליים האלה, יש לך $1,000. אז אם הוא באמת מאמין ששם בחוץ לארץ עם $1,000 יהיו לו הנאות יותר טובות ומציאות יותר טובות, אני אגיד לו, אדוני, $1,000 האלה חבל הזמן, אתה לא תקבל אותם, כי אני אשיג איתם נעליים טובות יותר ושעונים זולים יותר ומסעדות טובות יותר, אז אני לא אוציא אותם. אבל אם הוא ישכנע אותו, לא, תעזוב, בחוץ לארץ, אני אומר לך בחוץ לארץ, חוץ לארץ אין מסעדות טובות והנעליים ביוקר והשעונים לא טובים, אז הוא יפתה אותו לקנות כאן. יש כאן פשוט תחרות על הקליינט. כל תורת השיווק זה תחרות על הכסף הפנוי שיש לבן אדם. כל המודעות בעיתונים, כל השירים בתקשורת, זה מציע את המכונית הזאת, וזה את הסמלה הזאת, ואת הנעליים, וזה את המסעדה. כלומר, יש כאן תחרות, מי מוכן לצפק סחורה יותר טובה, מחיר יותר זאת. זה בשוק מה שקורה, מסביר חובת הלבבות. כשהאמונה בעולם הבא נחלשת, כשההבנה בנצח, בהנאות שיש שם, הדבר הזה נחלש, על ידי מי? על ידי יצר הרע. אז האדם רוצה ליהנות כאן. וזה הפסוק שכולכם מכירים בנביא. אכול ושתה כי מחר נמות. נמות שנמות, ידוע, כולם נמות, אין אף אחד שמר שלא נמות. רק הכוונה באמרה הזאת היא, תעזוב, אין שום הנאות אחרי המוות. לא גן עדן, לא אמונה, זה סיפורים, סיפורים. לא גן עדן, לא אמר, בואו, כאן, כאן, כאן ועכשיו, תדעי. יכול ושתה כי מחר נמות, אומר, ואחרי זה אין הנאות. זה מה שקורה. אבל ככל שתגבר באדם האמונה בעולם הבא, בעולם הנצח, בהנאות אינסופיות, אז כל אדם יודע לעשות עסקים. כל אדם. הפתגם אומר שכל טיפש לעצמו הוא חכם. גם אדם שנראה לא כל כך ממולח, לא כל כך סוחר או פיקח, זהו, זהו, של עצמו יודע. זה מה שהסביר לנו כאן, חובת הלבבות. איך הדבר מתרחש? התגברות התאווה על השכל הוא השורש של חטא. והגורם של כל מידה מגונה. מה זה בעולם הבא? מישהו ראה אותו? לא. לא רק אנחנו לא. גם לא הנביאים. לא רק הנביאים, גם משה. אמרו חז"ל, כל מה שנביאים התנבאו זה לימות המשיח. תחיית המתים, אבל הכל כאן. עין הבא, עולם הבא, עין לא ראתה אלוקים זולתך. עין לא ראתה. עולם הבא אף אחד לא ראה, כולל משה. וזה למה? כי כל המושגים שלנו הם ממה שאנחנו רואים, וזה עולם החומר. הנאות שהן בכלל בלי גוף, זה לא מציאותי לאדם עם גוף. אלא מה? הכל מתבסס על אמונה. אמונה שנבנית על פי השכל. איך הגענו לאמונה? איך הגענו להאמין שיש בורא עולם? איך הגענו להאמין שהיה מעמד הר סיני? איך האמנו לו שהיא לכל הנביאים? איך הגענו לאמונה בדברי חכמים בתורה שבעל פה? ברור, ברור על ידי ביסוס שכלי. אבל התגברות התאווה על השכל, התאווה יש בכוחה להמם את השכל. תראה
וזה לא כל כך מורחך, כמו שהסבר לנו בשער עבודת אלוקים באריכות. את כל סוגי ההתקפות של היצר הרע, וכל הערעורים והפקפוקים שהוא מטיל בנו, בדברים שכבר התבררו לנו בדרך שכלית. אם כן, כאן זאת ההתחלה. ירידת השכל, התגברות התאווה על השכל. נמצא שמה הדרך באמת להילחם בתאווה? היא לא נקודתית, רבותיי. זה נידון לכישלון. ואדם שרוצה להילחם נגד התאווה, הוא ייכשל. ייכשל. נגד תאווה אפשר להילחם רק עם תאווה אחרת. זה הטבע של האדם. אתה רוצה את המסעדה הזאת? תשמע, כאן מסעדה יותר טובה, אתה מדבר. פי שתיים, פי עשר. אה? טוב, נבוא, בוא ננסה פעם. אם אתה תגיד, אל תלך, לא כדאי וזה, פעם אחת אני אשמע לך פעמיים, פעם שלישית אני כבר אעשה את זה. זה בפנים. זה הטבע של האדם, זה מה שהסביר רמח"ל. האלוקים ברא את האדם להתענק. להתענק. אז הוא שבר. אז מה אתה יכול להציע? עונג יותר טוב. עונג יותר טוב. כשבן אדם מציעים לו ללמוד תורה, הוא אומר לו, אתה תהנה יותר. כשבן אדם מציעים לו לשמור שבת, הוא אומר, וואי, ואני לא הולך לים, ואני לא הולך לשם, ואני לא רואה טלוויזיה, אז מה אני אעשה כל השבת שתגיע? הוא אומר, לא, טיפש. תואמי החיים זכו. עמדו שנונק, אתה יודע מה, תנסה פעם אחת ותראה אם נהנית פחות מה שבכל הים שהלכת או אני יודע מה כל התענוגים יותר. אנחנו מוצאים עונה חלופית. אתה אומר, החיים זכו. תראה. אז בגדול, על ידי אותו שכל שדיברנו, אני אומר, שמה, היא לך עונה יותר גדולה. ואז כולנו מוכנים לסבול. למה בן אדם, תשב בן אדם, תגידו לו, תשב כאן על הכיסא 10 שעות. אתם תראו שאחרי חצי שעה בן אדם כבר מתחיל להתגרד בכל הגוף, אחרי 40 דקות הוא קם, לא יכול לשבת. למה אתה לא יכול לשבת? מה קרה לך? יש לך קוט? לא, אי אפשר. אז תסבירו לי, איך בן אדם מוכן לשבת 10 שעות במטוס? 10 שעות, לגור במטוס. למה כאן הוא לא יכול לשבת שעה? ‫או, אני הולך ליהנות, מה קורה לך? ‫כאן נושאים אותו על הכיסא, ‫מה אם אני אשב שעתיים על הכיסא? ‫מה יהיה? תגיד, מה יהיה אחרי זה? ‫אחרי זה תקום. ‫אחרי 10 דקות כבר נמקע את הצבים. ‫אבל במטוס, מה זה אני... ‫זה חוץ לארץ. ‫אז כדאי, כדאי לשבת 10 שעות. זאת אומרת, כל בן אדם מוכן לסבול בשביל ליהנות. בשביל מה בן אדם עובד, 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 יש כסף. מה אתה עושה בכסף? או, חיים, זה חיים. הבן אדם מוכן לעבוד, לקום כל יום ב-4 בבוקר, 5 בבוקר, זהו. למה? כי הוא מצפה לו ענה. ובשביל ענה, בן אדם מוכן לסבול. זה הכלל הפשוט. כל בן אדם מוכן לסבול בשביל ענה. אז זה מה שאומר כאן. התגברות התאווה לשכל היא מחלישה את האמונה. מעולם לא נטו בני ישראל אל תאוות העולם הזה, אלא אחרי שנטו מהתורה. אחרי שיצר הפיתה אותם לא לדאוג למען טובתם בעולם הבא, שהוא עצב אותי. בוא תעזוב, זה פנטזיות, איזה עולם הבא. רגע, מישהו כבר חזר משם? מישהו כבר אמר לך? כלומר, ההתקפה של העץ הרע היא בתחום של השכל. אחרי שהוא מחליש את מימד האמונה בהנאה, אז הוא יכול לשווק לך הנאות זולות ומיידיות כאן. אז נמצאנו למדים מדברי חובת הלבבות, שהדרך של בן אדם לא להיגרר ולא להתפתות, וגם לא להתייסר. הרבה אנשים שומרים תורה קלה כחמורה, רשום הנאות, אבל הם מתייסרים.
אני מוותר על זה, ואין לי את זה, ואני חושק בזה, ומת על זה. זה דרך נכונה, אבל לא אמיתית. לא אמיתית. הדרך האמיתית זה להבין שזה כלום, זה משחקי ילדים. על יד ההנאות האמיתיות. בין אם זה לימוד תורה בעולם הזה, בין אם זה השלימות של הנצח בעולם הבא. השלימות של הנצח בעולם הבא. לכן יהודים תמיד מסרו נפשם על קידוש השם, מפני שהם ידעו שהם הולכים לעולם של נצח יותר טוב מכאן. וזה כמו שסיפרתי לכם, אפילו גוי, סוקרטס, לפני שהוציאו אותו להורג, אחרי שהוא כבר שתה את הכוס של הרעל, ותלמיד אחד התחיל לבכות שאוטוטוט, עוד כמה דקות הרי באמת, כבר חצי גוף שלו היה קר, אז הוא גירש אותו מהחדר. אומרים, אתה בוכה, סימן שלא הבנת מה לימדתי אתכם כל השנים. אני הולך בעולם רע לעולם טוב, אז מה יש לבכות כאן? וזה כותב הסבא מכלא ממכתב. תראו איך גוי יכול להגיע בדרך השכל למסקנות כאלה. בלי שהיה במעמד הר סיני. אז מקל וחומר אנחנו, דרך הקדושים. על ידי הגברת השכל, אתה מוחליש את התאווה. איך? כי אתה מציע תאווה אחרת. זאת הדרך האמיתית ללחם בתאווה. לגמד אותה מחד, ולהגביר את האמונה ואת ההרגשה בתורה, במצווה וכדומה. אז אם בן אדם עושה מצווה, ובאמת הוא נהנה מהמצווה, נהנה. אז הוא מבין. אם אני נהנה מהמצווה כאן, או-הו, קל וחומר שהנאה שלי תהיה פי מיליון שם. מיליון שם. גוי אחד חכם. חכם מאוד מאוד. הוא נקרא אבי המדע המודרני. הוא היה בערך 400 שנה. וגם 200 שנה אחרי שהוא מת, עוד היו לו חסידים. קראו להם קרטיזנים. השם שלו היה רנה דקארט. גאון עצום. מביא המדע המודרני בכל תחומי המדע. ובדור שלו כבר התחילה הכפירה. כפירה בנצרות, באלוקים, בהכל. מי שיודע, תקופת הרנסנס. אז הוא כתב איזה ספרון קטן. שהוא החליט לבדוק את כל האמונה וכל הזה, זה נכון, זה לא נכון, זה הגיוני, זה לא הגיוני. ואז הוא מגיע לעולם הבא. והוא אומר, החלטתי לבדוק אם יש עולם הבא או לא. איך אני אבדוק? אני אגיד לכם. ישבתי, עצמתי עיניים, וניסיתי לזכר בכל מיני הנרות ותענוגות שהיו לי. אכילה, שתייה וכיוצא בדבר. כל מיני דברים שבשעה שעשיתי אותם בעבר, הייתה לי הנאה גדולה מאוד. ניסיתי, מה שקוראים בשפה של היום, לשחזר את זה. להיכנס לנעליים של אותה שעה ולחוות את החוויה המתוקה של אז. לא הצלחתי. לא הצלחתי. לא הרגשתי שום רטט, שום הנאה, שום כלום. יבש. ואז הוא אומר, החלטתי לחשוב על עולם הבא. איך שהתחלתי לחשוב על עולם הבא, כל הגוף שלי התמלא הנאה אינסופית. אינסופית. ועשיתי את זה כמה וכמה פעמים את התרגילים, תמיד קיבלתי אותם סוף. אז הגעתי למסקנה, אם רק כשאני מחשב על הנאות של עולם הבא בעתיד של מי יודע מתי, כבר יש לי הנאה, קל וחומר, כשאני אהיה שם באמת. ככה הוא כותב בספר שלו. זה שוב פעולה שכלית. השכל זאת המתנה שאלוקים נתן לאדם, ולא לאף אחד. לא לאף אחד. עם השכל הזה הוא יכול להתגבר, אבל כשהיצר הרע תוקף את השכל, מחליש אותו, לאט לאט הוא ייפול. לכן כותב הרמב״ם, אין מחשבת עריות
אלא בלב ריקן מן החוכמה. מן החוכמה. אז אם הלב מתרקן מהחוכמה, אז הוא צריך הנאות. אין בן אדם בלי הנאות. אז יש לו הנאות בהמיות. מחשבת הרעיות. מחשבת הרעיות, כמו שאמרו חז"ל, גזל והרעיות יצרו של אדם מחמדן. הרעיות התאווה הכי חזקה שקיימת בעולם. בשביל הרעיות גונבים, רוצחים, שודדים הכל. מאחר והטבע לא סובל ואקום, אז אם הלב ריקן מן החוכמה, אז ישר באה התאווה. אבל ככל שהחוכמה תלך ותגבר, אז כמו שכתוב, החוכמה תחיה בעליה. יש לו טענה מעצם המציאות, מעצם הלימוד, מעצם התורה, וגם החוכמה בכוחה להחזיר לו את אותה אמונה בהנאה העתידית, שהוא יפסיד אותה אם הוא יבזבז את $1,000 כאן, בהנאה המיידית, ולא יחכה עם $1,000 לאחרי שהוא ייסע לחוץ לארץ, שמזומנות לו הנאות עצומות ופרוטות. זה המאבק על ליבו של הצרכן. איפה הוא יחפש את הנאות? כאן או שם. אז כשלבן אדם יש שכל חזק, ההחלטה שלו ברורה. קוראים לזה היום חשבון עסקי. חשבון עסקי. איפה ההשקעה יותר כדאית? אבל אם השכל הולך ונחלש, אז ברורה התוצאה שאנחנו רואים אותה בכל העולם. וכל התוצאה של העולם זה בגלל שהשכל נפל. מרכז אשרי האיש כבר פועל קרוב ל-20 שנה כדי להפיץ תורה, יהדות, ערכים, מוסר. ברוך השם, הצלחנו להביא את האור הגדול למאות ולאלפי אנשים מכל קצווי תבל, שפעם ראשונה נפתחו לעניין של היהדות. כתוב בזוהר הקדוש שהמצווה הכי גדולה זה לקרב יהודי לתורה. וזו גם הצדקה הגדולה ביותר, כמו להחזיר את הבן של המלך שהיה אי שם אבוד. ולכן בעזרתכם, צופים יקרים, אנחנו נוכל להזמין הרבה צעירים ישראלים שטרם ראו וחוו יהדות מהי, תורה מהי. תודה מראש וברכה נאמנה לכל הנותן יד וכתף לעבודה הקדושה.